מוזיקה של חושך. שהשקט מדבר בשביל עצמו בעוני, והלילה כבר ירדת להייקום ועל בת יד, והרוח מנשבת ונשמע קולו של טן. לאור הירח לאור הכוכבים, כשהשקט מדבר בשביל עצמו בין עונים, והלילה כבר ירד על היקום ועל בת ים, והרוח מנשבת ונשמע קולו של טעם, בתוך בית השוכן עמוק ביער לא מוכר, ישנה בדד גברת בחדרה מסוגל, ופתאום בלת הזזה ועולות מן הרצפה שתי דמויות מורפלות שנראות ממש זוועה. האישה עוד החולמת ואיננה מרגישה שהצמד המוזר הזה קרב אל המיטה, האחד באופן די מחריץ סופר בלחישה, השני מרים ידיו ומוכן לפעולה. איך שהם רוקדים זה משגע, סטפס כאלה לא שמעת, לא ראית בחיה, יודעים כל כך יפה להתנועע, ולראות אותם רוקדים זה משגע. איך שהם רוקדים זה משגע, סטפס כאלה לא שמעת, לא ראית בחיי, יודעים כל כך יפה להתנועע, ולראות אותם רוקדים זה משגע. מתחת לרצפה גרים הצמד המוזר, קופצים הצעדים ומשפרים את ההופעה, ב-12:30 לעיני הכוכבים עולים את מי למטה ונותנים כמה קטעים, עבדו כמו עלי בניין לפני 20 שנה, וראו אתם נרדמו ששמו את הרצפה, וכשפקחו עיניים וראו שהם חיים, פתחו במחולות ועד היום הם לא סוגרים. וכשהם רוקדים זה משגע, סטפס כאלה לא שמעת, לא ראית בחיי, יודעים כל כך יפה להתנועע, ולראות אותם רוקדים זה משגע. יוני, בבקשה מוזיקה של בוקר. שואלת איפה ולמה, בטח זה רק חלום. הרצפה מאוד מלוכלכת, בלי עירור אותה היא שוטפת, בפינה יושבת זורגת, ככה עובר היום. ובינתיים ממש מתחתיה חברינו ארי ודרצ'י מעסיקים את עצמם בתמרוני רגליים מהפכנים שיכולים להוציא מטבח מכליו. הם לא מפסיקים לרגע, מיותר להוסיף שם. איך שהם רוקדים זה משגע, סטפס כאלה לא שמעת, לא ראית בחיי, יודעים כל כך יפה להתנועע, ולראות אותם רוקדים זה משגע. איך שהם רוקדים זה משגע, סטפס כאלה לא שמעת, לא ראית בחיי, שקר.